יבוא. שלום. אוקיי. נתנאל, בוא ספר לי טיפה על עצמך. אז כך, אני נתנאל, בן 24, גר ברעננה, בצבא שירתתי כקצין במודיעין. אני מטבעי עקשן, חרוק. אוקיי, בוא ספר לי קצת על עצמך. כבר סיפרתי. אוקיי, בוא איתי לשירותים רגע. מה? כתוב לי כאן שיש לך 4 תארים. כן, בהחלט. יש לי תואר בהנדסה, כלכלה ומינהל, גנטיקה וממשל, ועיצוב גרפי אסטרולוגי. כן, אני גם רואה שפרסמת מספר ספרים. כן, את האמת שלא באתי להתרברב בזה, אבל כתבתי מספר ספרי עזרה אישית, כמו העצמה נשית לאישה אחת השלושית, כמו קבר זה אחלה, נשים עם מאדים, ורב המחר שתפס הכי חזק, מה את מבשלת כשאני אומר לך לבשל? כתוב לי כאלה שהתנדבת באפריקה למשך שנה וחצי בילדים חולים וגוססים, האם זה נכון? כן. כתוב לי כאן שארסטוסטנס כתב את אנטיגונה, האם זה נכון? לא. אז מי? סופוקלס. הנה, אתה בעצם חושב שאתה יותר טוב מכולם. לא. אני רואה גם שהתנדבת בבית חולים חולים ונהנים. כן? יפה, זה מתחבר לי בהחלט, אני... ברמה 30, כשבחרת עבודה שנייה במייפל סטורי, בתור קוסם, אתה בחרת להיות קליריק, מה הקטע? אני לא היית אומר שאתה אוהב לתרום ולעזור לזולת. כן, אני מניח. כתוב לי כאן שלחלת קאטרפי ביער הראשון וקראת לו בשם A-A-A-A-A-A-A במקום לתת לו שם קונקרטי. האם היית מודע לעובדה? אני לא מבין, אני באמת לא מבין. ב-1998, כששיחקת תקן 3, בחרת את הדמות אדי. האם היית מודע לכך שהיא דמות לא פרית ולא כיף לשחק נגדה? אדוני, אני באתי לרעיון עבודה, אני חשבתי שזה רעיון רגיל ולגיטימי, אני לא מבין... ב-2007, כשהתרחצת במיינדפרוים אחרי נחל הג'ילבון, עם החבר'ה בגבוה, עם האחים, יצא לך חלנה מהאף. רשום לי כאן שמרחת אותה על המראה ונשאר שובל של... זה רלוונטי? פה, תראה, פה אתה לא תוכל למרוח את החלנה על המראה, אין לנו כאן מראות... מה? איך זה קשור? זה בעיה בשבילך כל העניין? אני לא מבין. הייתי לשירותים רגע, אני חייב להראות לך משהו. לא, מה שירותים? אדוני, אני באתי לפה לרעיון עבודה, אתה שואל אותי שאלות לגבי החיים הפרטיים שלי שלא קשורים בכלל לרעיון הזה, ומאיפה הבאת את כל המידע הזה עליי? אוקיי, מה שמדאיג אותי פה, שב-2007-2009 נהגת להתקפר בכניסה לבי. איך זה שלא הלכת להטמין את הפצצה בזמן שכל חבריך סמכו עליך? תראה, אני יודע שאני לא מושלם. אני השתפרתי ואני תפסתי את עצמי בידיים ואני התחלתי ללמוד, להשקיע ולהתאמץ ואני חושב שמגיע לי התפקיד הזה, אפילו 2 מהתארים שלי מתאימים בדיוק לתפקיד הזה. טוב, אתה התקבלת. מה, באמת? תלוי. תלוי במה? אהלן, זה אני מעתיד, אל תיקח אותו לעבודה. בואי איתי לשירותים רגע. אוקיי. אתה רוצה לבוא גם? טוב, נו. בוא, שוב, בוא, יאללה.